וואו, לא האמנתי שאני כל כך אתרגש לסיים ספר ויקרא בפרק היומי. נכנסנו אל הספר הזה בחרדה, בפחד, בזרות. ספר קשה, ספר מלא קורבנות, ספר מלא דם, מצורעים, נידה, עזבה. איך עוברים אותו? איך עוברים אותו בפס רחב? לאט-לאט התחלנו להתיידד עם הספר. פרק אחרי פרק פתאום הבנו באיזה ריקוד אנחנו נמצאים. התחלנו מאיפה? התחלנו ממשכן, משכן ועליו ענן, וכבוד אדוני מלא את המשכן. איזה מרכז אנרגטי של האלוהים שוכן שם, אבל משה בחוץ. אומרת התורה, לא יכול משה לבוא אל האוהל, כי שכן עליו הענן. כבוד אדוני מלא את המשכן. אם משה בחוץ, מה אנחנו? כולנו בחוץ. אנחנו בחול, והאלוהים, הקודש, נמצא בפנים. ככה מחולק הספר. חול וקודש, פנים וחוץ, הכל מחולק. ואנחנו מוזמנים בספר ויקרא, ככה מתחיל הספר, ויקרא אל משה. וידבר אדוני אליו מאוהל מועד, בוא, תתקרב. תעשה את התנועה הזאת מהעולם שלך שהוא חול, אל העולם שלי שהוא קודש. עברנו פרק אחרי פרק של החטאת והשלמים, והעולה, והאשם, איך מייצרים תנועה מהחול אל הקודש, ופתאום, פתאום משהו מתהפך. פתאום יש בספר תנועה הפוכה. שאומרת, אתם בני אדם, אתם החברה, אתם כמו שאתם, יכולים לייצר בתוככם את הקדושה. אתם יכולים לאכול בצורה יותר ראויה, אתם יכולים לייצר אתיקה, אתם יכולים לייצר עיניים שרואות את הסביבה. קדושים תהיו. הקדושה יכולה לצאת מהמשכן ולהתנחל בתוככם. וככה עברנו את החצי השני של הספר, עם השמיטה, ועם היובל, ועם המועדים, ועם איסור אכילת הדם. לאט לאט מחוללת. את התנועה הזאת קדושה במחנה, עד שמגיעים, לפו, ממש, לקראת הסוף, מגיעים לאיזה פסוק שאומר, ונתתי משכני בתוככם. איזה דבר, הפוך לגמרי מההתחלה. בהתחלה הוא אמר לנו, אני שם, ואתם תבואו אליי. אני המשכן ואתם החול, בואו. בסוף אנחנו אומרים, אנחנו קדושה. אנחנו חברה שמלאה באתיקה, מלאה בטוב, מלאה באחריות. ואז אנחנו מזמינים את האלוהים מתוך המשכן, משכני בתוככם. יצרנו את תנועת ההפך, וככה מילאנו את הארץ בקדושה, בגובה, בשמחה, ועם זה נפרדים מספר ויקרא. Vous savez